פרשת חיי שרה, פרשה שעיקרה מותה של שרה, ואחר כך גם מותו של אברהם, ובסוף הפרשה מות ישמעאל. עיקרי העניינים בפרשה בקיצור זה מות שרה וקבורתה במערת המכפלה, שאותה קונה אברהם מאת בני חת. זה פרק כ"ג, פרק כ"ד, עבד אברהם הולך במצוותו לחרן, הוא מביא את רבקה ליצחק לאישה, וזה פרק ארוך. פרק כ"ה, אברהם לוקח לאישה את קטורה, נולדים לו שישה בנים, את הבנים האלה הוא משלח למזרח, ואת כל מה שיש לו הוא מוריש ליצחק. ובסוף הפרק, לקראת סוף הפרק הזה, מותו וקבורתו של אברהם במערת המכפלה על ידי בניו. ובסוף הפרשה, כמו שאמרנו, תולדות ישמעאל, בניו, 12 בניו, ומותו בגיל מופלג. אלה העניינים של פרשת חיי שרה. מאחר ש בפרשה הזאת מסתיימת פעולתו של אברהם, מן הראוי לסכם את תולדותיו ואת דמותו של אברהם. לכן תולדות אברהם הם מתארות את דמותו ופועלו לאורך 100 שנים. זאת אומרת, התורה מתחילה בהיותו בן 75 בצאתו מחרן במצוות השם. זה היה תחילת הסקירה של אברהם, של פועלו. ומאז עד דמותו בן 175 הולכת התורה ומתארת את כל מה שהיה עם אברהם. יש בסך הכל 16 פרשיות פתוחות וסתומות, בהם מאות רבות של פסוקים, למעלה מ-370 פסוקים. אלה העניינים של הפרשיות האלה, 16 הפרשיות. הפרשיה הראשונה זה עליית אברהם לארץ במצוות השם, והבטחת השם אליו לפני צאתו, והבטחה לו את הארץ בהגיעו לארץ. בפרשה השנייה אברהם יורד למצרים בשל הרעב הכבד, והוא עולה משם ברכוש גדול, והשם מבטיח לו את הארץ כולה לזרוע אחרי שהוא נפרד מלוט. הפרשה השלישית, לוט בן אחיו נשבע על ידי 4 מלכים עזים, ואברהם יוצא למלחמה ומציל את לוט ואת אנשי סדום ואת רכושם. זה עניינה של הפרשה השלישית. הפרשה הרביעית, השם מבטיח לאברהם רוב זרע ונותן את הארץ לזרעו וקוראת על זה ברית, זה ברית בין הבתרים. פרשה חמישית, פרשת הולדת ישמעאל, מהגר כדבר מלאך השם אליה. הפרשה השישית זה פרשת ברית המילה, שהשם נראה לאברהם ומצווה אותו להתהלך לפניו ולהיות תמים, ומצווה אותו על המילה וקוראת ברית עם אברהם לזרעו, ריבוי הזרע ונתינת הארץ לזרעם ולהיות להם לאלוהים. הפרשה השביעית היא בשורת הולדת יצחק משרה, והברכה לשרה ומעשה המילה בפועל.
הפרשה השמינית, שלוחי השם באים לבית אברהם לבשר על הולדת בן לשרה, והם מודיעים לאברהם על כוונתם לעשות דין בסדום. אברהם עומד במשא ומתן איתם, ולאחר מכן באים השליחים לסדום ומשמידים אותה במצוות השם. בפרשה התשיעית אברהם בא לגרר, ושם נלקחת שרה אשתו על ידי אבימלך, והוא נאלץ להשיבה אל אברהם במצוות השם, וגם מתוך שבאו עליו נגעים. הפרשה העשירית, הולדת יצחק וגירוש ישמעאל, והברכה שקובע המלאך לישמעאל. הפרשה ה-11, הברית שקוראת אברהם עם אבי מלך, מלך גרר, וקורא שם בשם השם אל עולם. הפרשה ה-12, הניסיון של עקידת יצחק, והלקח מהניסיון, והשבועה לאברהם בעקבות זה. הפרשה ה-13, הבשורה על הולדת בנים לנחור ורבקה לבתואל בן אחי אברהם. הפרשה ה-14, מותה של שרה וקבורתה במערת המכפלה אחרי קניין המערה מאת בני חת. הפרשה ה-15, לקוחי רבקה ליצחק לאישה במצוות אברהם. הפרשה האחרונה, ה-16, בני אברהם שנולדו לו מקטורה, והירושה ליצחק, מותו של אברהם וקבורתו במערת המכפלה על ידי בניו. 16 פרשיות סוקרות את פועלו, דמותו, דרכיו של אברהם. כאן זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אברהם הוא מצוין בהרבה מאוד פעמים שהיה דבר השם אליו, יותר מכל אדם אחר בתורה אחרי משה. בשתי פעמים השם מזדהה אליו בשמותיו. פעם אחת הוא אומר לו, אני השם שהוצאתי לך מרכז דין. פעם שנייה, אני אל שדי, התהלך לפניי ויתרים. אלה הפעמים שהיה דבר השם אליו. הפעם הראשונה, הציווי ללכת לארץ כנען. הפעם השנייה, בבואו לארץ, השם נראה אליו ומבטיח לתת לזרעו את הארץ. פעם שלישית, השם מבטיח לתת לו לזרעו את כל הארץ אחרי שהוא נפרד מלוט. הפעם הרביעית, מבטיחו השם ריבוי זרע, וקוראת עמו ברית לתת להם ארצות עשרה עמים, זה בין הבתרים. פעם חמישית, השם מורה הוא להתהלך לפניו ולהיות תמים, ומבטיחו להרבות אותו מאוד מאוד ולהיות להב המון גויים. פעם שישית, אלוהים מצווה אותו על המילה, ומבטיחו בברית להיות להב המון גויים ולהיות לאלוהים לזרעם. גם כמובן מצווה אותו על המילה. הפעם השביעית, אלוהים מבשרו על הולדת בנו יצחק, ומברך את שרה, ומבטיח שהברית שקראת עמו תתקיים ביצחק בנו. פעם השמינית, מלאך השם או שליחי השם באים לביתו ומבשרים על הולדת יצחק, ומדברים איתו, מודיעים לו על השמדת סדום, משפט סדום. פעם התשיעית, אלוהים מורה לו לשמוע בקול שרה ולגרש את ישמעאל, כי יצחק הוא זרעו. פעם עשירית, אלוהים מורה לו להעלות את בנו יצחק לעולה, פרשת העקדה.
פעם ה-11 מלאך השם מורה לו שלא לשחוט את בנו, הוא מציין אותו לשבח. פעם ה-12 מלאך השם אומר לו את שבועת השם להיטיב עמו ועם זרעו. וכן אלה כל הפעמים שהשם מדבר על אברהם, נראה אליו, בין בעצמו, זאת אומרת בשם השם, בין אל שדאי, בין בשם אלוהים, ובין אם זה מלאך השם. ובכן, ובתוך הדברים האלה גם הוא היחיד מהאבות שהוא נושא ונותן עם השם, תוך כדי הגילוי שכינה. זה מצאנו את זה גם בפרשת ברית בין הבתרים וגם גם בברית המילה. טוב, לכן מעלתו הגדולה של אברהם שהוא נביא שזוכה לשמוע את דבר האל מפי, כמו שאמרנו, מפי השם, בשם השם, באל שדאי, אלוהים ומלאך השם. המאפיינים הגדולים של אברהם הם הדברים הבאים. בראש ובראשונה, אברהם הוא מאמין גדול. אלה עיקרי אמונתו שמובעים בדבריו. אומר אברהם, השם אל עליון קונה שמיים וארץ. כלומר, השם הוא נעלה על כל כוח במציאות, והוא ברא, עשה את השמיים ואת הארץ. שנית, אומר אברהם, השם אלוהי השמיים ואלוהי הארץ. כלומר, הוא עשה אותם והוא מנהיג אותם. הדבר השלישי אומר אברהם, השופט כל הארץ. אומר על השם, השופט כל הארץ. דהיינו, יודע כל מה שקורה בארץ, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעל עליו. פעם הרביעית, השם אברהם קורא בשם השם אל עולם. אל עולם, נראה שהכוונה קיים מעולם עד עולם. האמונה הזאת של אברהם מתבטאת בפועל בכמה אופנים. ראשית, הוא נשבע בשם השם. אומר, הרימותי ידי להשם אל עליון קונה שמיים וארץ. והוא גם משביע אחרים בשם השם. הוא אומר, והשביעך בהשם אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, זאת אומרת לעבדו. כן, וגם אחרים לומדים את זה ממנו. שנית, הוא קורא בשם השם. הוא מפרסם שם השם ומורה דרכיו. שלישית, הוא בונה מזבחות להשם. אברהם בנה ארבעה מזבחות. בניית המזבחות אומרת שלהשם לבדו ראוי לעבוד ולירא ולציית ולכבד. הדבר הרביעי, אברהם חופר בארות ונוטע אשל. זה נראה שכוונת המעשים האלה היא לומר שהשם הוא מקור החיים, הוא נותן מים בארץ. זה הביטויים לאמונתו. עוד אנחנו רואים שהאמונה שלו היא מקור לביטחון הגדול שלו בהשם, גם בנסיבות קשות ומסוכנות. אברהם הולך ממקום של עושר, מקום של משפחתו, מולדתו ובית אביו, הוא הולך אל ארץ לא נודעת. הוא הולך לארץ מצרים בעת רעב כבד בארץ, והוא יודע ששם עלולים לגזול את אשתו ולהורגו.
הוא נלחם, יוצא למלחמה בארבעה מלאכים עזים ותקיפים. הוא משלח את בנו ישמעאל למדבר, מתוך ביטחון שהשם ישמרו וברכהו. ואת בנו האחר, האהוב, הוא מוכן להעלות לעולה להשם, בלא שום ערעור, על האמונה שביצחק יקרא לו זרע. ובסוף הוא משלח את עבדו למצוא לבנו אישה, בבטחו שהשם ישלח מלאכו לפניו וימצא אישה לבנו. אברהם לא בוטח בזולתי השם, לא בכוחו, לא באושרו, הוא לא מנסה בעזרת האושר שלו והמעמד שלו לקנות נחלות בארץ, והוא רואה את עצמו גר ותושב בארץ, ושנית הוא נמנע מלקבל ממון רב או מתנות שמגיעות לו בדין מאנשים נדיבים שבוטחים באושרם, כמו מלך סדום, וגם מסרב לקבל מתנה את מערת המכפלה מאפרון. כל אלה מעידים על מידת הביטחון של אברהם בהשם, שהשם הוא נותן והוא ייתן למי שישר בעיניו. נקודה נוספת, אברהם זוכה לתואר יראי אלוהים לפי מלאך השם בסוף העקדה. הפירוש של זה, של יראת השם, זה משמעת מוחלטת להשם מכל מה שיצווה, מתוך הכרת רוממותו. אלה הפעמים שאברהם מציית להשם. הוא הולך מארצו, מולדתו, מבית אביו, אל ארץ כנען. כשהוא בן 75. הוא מתהלך בארץ לאורכה ולרחבה כגר תושב במצוות השם. הוא מל את עצמו ביותו בן 99 שנים ואת בנו במצוות אלוהים. הוא משלח את בנו הבכור ישמעאל על פי דבר האלוהים. ומעל הכל הוא מוכן ומזומן והולך להעלות את בנו לעולה לאלוהים. והניסיון הזה האחרון הוא הניסיון הקשה ביותר, ובו הוא זוכה לתואר ירא אלוהים, משום שכאן נודע שהוא עשה את הציווי האלוהים אך ורק מתוך מצוות האלוהים ולא מתוך שום פנייה אחרת, לא לתקוות שכר ולא ליראת העונש ולא למצוא חן בעיני מישהו. פועלו של אברהם, זה נקודה נוספת, פועלו של אברהם מונע לא רק מציווי של השם, אלא גם ובעיקר מתוך הכרת גדולת השם וידיעת הטוב והישר בעיניו. זאת אומרת, הוא עושה פעולות בלי שהשם אמר לו. הוא עובד את השם, הוא בונה לפניו מזבחות בשכם, בבית אל, בחברון, בארץ המוריה, זה במצוות השם. הוא עוקד את בנו על גבי המזבח, מעלה את העיל תחתיו. הוא מפריש מעשר לכהן לאל עליון, על פי צדק. הוא קורא ונשבע בשם השם, ומתפלל עבור צדיקים ושאינם צדיקים. ועוד יתרה מזו, הוא מתהלך לפני השם בדרכיו הישרים, צדקה ומשפט. זה היושר והטבה, טוב וישר, והוא הולך לפני השם בתמימות. הוא מיטיב לזולתו, בעיקר לקרוביו, לאשתו, ללוט, ומדריך אותם בדרך השם. הוא מכניס עוברי אורח לביתו ומסעדם. הוא נחלץ להושיע ולפדות שבויי מלחמה מיד בעלי זרוע. עוד
בדמותו. אברהם הוא דובר אמת ורחוק מלשקר גם במצבים קשים. לגבי אשתו הוא אומר, אמנם אחותי בת אבי, אך לא בת אמי. באמת היא הייתה אחותו בת אבי, לא שיקר. הוא מבקש יושר במשפט, הוא מנסה להבין את הצדק במשפט השם ואת צדקתו. זה במשפטו של סדום. בכלל אנחנו רואים אצל אברהם אהבת הבריות ואהבת השלום ביחסיו הטובים עם בני אדם, והוא רואים שהוא רחוק ממריבה וקרוב לוותרנות בממון. אברהם נמנע מלהשתמש בכוחו ובגבורתו ככל האפשר, אבל אם צריך הוא נלחם בתקיפות ובאומץ אפילו נגד ארבעה מלאכים קשים, ומציל השוק מיד עושקו. אברהם מוכיח מי שהראה לו, לאה ומלך, אבל איננו נוקם ונותר, והוא מכיר טובה למיטיבים לו. לאה ומלך הוא קורת ברית, אחר שהוא גר בארצו. נפשו של אברהם שפלה, הוא רחוק מחמדת נשים, אף פעם לא היו לו יותר משעה אחת, והוא לא לקח אישה אלא אחרי שמתה אשתו. זה בניגוד לכל סביבתו שחומדים נשים. יש לו עין טובה והוא לא רודף ממון ובצע, וגם רוחו נמוכה. אומר על עצמו, ואנוכי עפר ואפר, ואברהם מוכן אפילו להשתחוות לפני עם הארץ. להשתחו אברהם לפני עם הארץ. השפעתו של אברהם ניכרת על כל הסביבה. הוא מצווה את בניו ואת ביתו אחריו לשמור דרך השם לעשות צדקה ומשפט. לאברהם יש חניכים, 318 חניכיו, ואיתם הוא יצא למלחמה. אלה תלמידיו שנאמנים לו בדרכיו ובמעשיו. אשתו הנאמנה זוכה בגללו להתברך ולהיפקד בזרע. גם שפחתו הגר זוכה לגילוי מלאך השם ומלאך אלוהים מן השמיים. בנו ישמעאל הולך בדרך ישרה, עבדו המושל בכל אשר לו, פועל בחוכמה, באמונה, בהשם ובמסירות וביושר. נכבדי הארץ, אפרון, מלכי צדק ואבי מלך, גם הם בהשפעתו כנראה קוראים בשם השם ועושים עמו בדרך של שלום ודרך ארץ. יותר מכל רואים את השפעתו של החינוכית והרוחנית של אברהם על יצחק בנו, וזה אנחנו נראה בפרשיות הבאות. אפשר לומר בסיכום או בקיצור, שני היסודות הגדולים בחיי אברהם ובפועלו הם יראת אלוהים, שהשורש שלה זה הכרת רוממותו של השם, ואהבת השם שנודעת מהכרת טובו וישרו, משפט וצדקה. בגלל כל הדברים האלה זוכה אברהם להשגחת השם מיוחדת. השם מגן לו ושומר אותו מפני פגעי הטבע ופגעי אנשים. הוא מצליח בכל מעשיו והשם מברך אותו בכל. הברכת שיעד לו השם בתחילת דרכו, יהיו ועשך לגוי גדול, ואברכך וגדלה שמך ויהיה ברכה, ואברכך מברכך ומגללך אור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. ועוד אחר כך הוסיף לו כשהוא בא לארץ, ולזרחה אתן את הארץ הזאת. כל הברכות האלה הולכות ומתממשות לאורך השנים, ויתרה מזאת ניתן להם תוקף של ברית ושבועה בפסגת דרכו בהר המוריה. שנאמר שם, בי נשבעתי נאום השם, כי ברך אברכך וארבע הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, וכחול אשר על שפת הים, ויראה זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. הפירוש של הדברים האלה, ברכה חומרית לו, ושלוש ברכות לזרעו, ריבוי עצום, ירושת הארץ, ועליונות על כל הגויים. בכל התולדות האלה,
פועלו ודרכיו של אברהם הוא מופת לכל תולדותיו וגם סימן למה שיקרה להם. על זה אמרו חכמים, מעשה אבות סימן לבנים.